מה היה קורה אם במקום העימות והמלחמה והדם שנשפך בין יהודים לערבים משנות ה-30 ועד היום, פועלים היו מייצרים ביניהם איזושהי אחדות, והאחדות הזאת היא זאת שהייתה משתלטת פה. בשאלה הזו דנה תערוכתו החדשה של נועם תורן. מתאור בוהק יאיר את דרכו של הפועל. תערוכת יחיד של נועם תורן. הנקודת מוצא שלה היא שנות ה-30 בעצם של המאה הקודמת, וספציפית המומנט ההיסטורי שבעצם אפשר את ההיווצרות של ארגוני פועלים משותפים, יהודים ערבים, כל שאר הפועלים בעצם שהיו אז באזור. את התערוכה מלווה מחזה שכתב תורן, השואב השראה מאירוע היסטורי אמיתי. שביתה משותפת של פועלי רכבת, יהודים וערבים בחיפה בשנות ה-30. אז היו שביתות משותפות, גם אם היו בתוך המפעלים אנשים שלא הבינו את השפה אחד של השני, נניח ערבית, יידיש, יוונית, איטלקית, כל השפות שבעצם היו לדינו, מה שלא יהיה. השפה המשותפת הייתה שפת הפועל, שהיא איחדה את כולם נגד בעצם התנאי העבודה שהיו. הרבה אלמנטים חזותיים מתוך התערוכה בעצם נלקחו גם מנניח ציורי קיר או ציורים בסגנון של ריאליזם סוציאליסטי, שפה של פוסטרים כמו האגרופים האלה הקומוניסטיים. זו באמת שורת פועלים, אבל גם אתם יכולים לראות פה אלמנטים קצת סייפיי, מדע בדיוני כאלה, שיש אותם גם במחזה. האלמנט, הגורם הלאומי בשנות ה-30 וה-40 וה-50 הוא היה גורם מאוד מאוד חשוב וחזק בעולם. האופציה של אינטרנציונליזם כזה, כמו שנועם מדבר עליו, של הפועלים, הוא לא היה אפשרי באותו רגע. ההסתדרות הזאת בעצם מאוחר יותר היא די נעלמת בגלל שההסתדרות כגוף ציוני בעצם נכנסת פנימה ולא מאפשרת כל כך את התרגלות משותפת. זאת אומרת, דואגת בעיקר לעובדים היהודים שהיו כמובן מיעוט בהתחלה. כיום, ארגון העובדים מען פועל על מנת לאגד יחד עובדים יהודים וערבים. הטענה שלנו זה שמה שהיה בלתי אפשרי, ואי אפשר היה לחלום עליו שהוא יהפוך להיות מציאות, הוא באמת פנטזיה בשנות ה-30, הוא היום מציאות שניתנת להגשמה. מה שיפה בתורה של נועם, שיש בו משהו נוסטלגי, זאת אומרת, הכל נראה פה קצת ישן, אבל הוא לא עושה אידיאליזציה, ואני חושב שאנחנו צריכים להתייחס למציאות לא בנוסטלגיה, לא להסתכל אחורה באיזושהי געגועים, צריך להסתכל קדימה.